ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. על כל אלה, על כל אלה שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על והמתוק, על הדרכון נטוע, אשכח את התקווה, השיבני ואשובה אל הארץ הטובה. על ספסל אבן קטן, למרגלות הברוש הגבוה, יושבת אישה בוכייה, אישה זקנה, לבושה בהידור, ממררת בבכי. בידיה היא מארסלת תיק אור נאה, צמוד אל החזה כתינוק. דודי, דודי, היא מתייפחת, דודי, אני רוצה לדודי שלי. דמעותיה זולגות על הפנים שנבלו, אך יופיים שחלף, הותיר עקבותיו, והוא עדיין ניכר, הגם שהאיפור מסביב לעיניים הולך ומתמסמס, נמרח עם הדמעות על הלחיים הכמותות. בין המצבות הסמוכות מתרוצצת אישה פיליפינית צעירה, דקת גוף, מבוהלת, חסרת אונים. רגע אחד היא ניצבת אצל הזקנה הבוכייה, מנסה להרגיעה, ושוב היא סובבת בין שורות הקברים, מסתכלת סביבה, מנסה לשווא להיזכר היכן הם היו בביקור הקודם. אדוני, בבקשה, אדוני, היא קוראת לעבר גבר קשיש במקבעת קש שמשקע הציצים במשפך קטן. ליד הזקנה הממשיכה לבכות בקול, כבר עומדת אישה גדולת גוף שזה עתה הגיעה. נושאת בידיה זר פרחים גדול, מסתכלת אל האישה במבוכה, ושואלת את הזקנה, מה קרה לך, גברת? מה קרה? הזקנה לא מרימה את עיניה. אני רוצה לדודי, אני רוצה לדודי שלי, מייבבת, לדודי שלי. הקשיש גם הוא, והפיליפינית הנסערת מנסה להסביר בעברית שבורה ובאנגלית מוזרה, איך באו שתיהן במונית מבית האבות אל בית הקברות הצבאי, והנה, אבוי, הזקנה איננה זוכרת, היכן בדיוק נמצא הקבר של בנה. מה לעשות? היא פוחרת את ידיה הדקות בייאוש, כמעט בדמעות. אני יכולה קצת לדבר בשפה שלכם, אבל לא יודעת לקרוא מה כתוב על האבנים. וזה כאן, בסביבה. אני זוכרת, לא רחוק מהעץ ומהספסל. מה שמו של הבן? אומר בחור צעיר שהצטרף לחבורה. לפי השם נמצא אותו בקלות. היא קוראת לו דודי, לוחשת הפיליפינית. דודי זה שם חיבה, זה לא השם באמת, מסביר לה המבוגר ופונה לסקנה. גברת, מה השם של הבן שלך? דודי, אני רוצה לדודי. כך משננת הסקנה, בראש מורכן ומייבבת ביתר שאת. מה שמה של הגברת? שואלת האישה הגדולה את הפיליפינית הקטנה. רייצ'ל, היא עונה ברוח נמוכה. בשם המשפחה? לא זוכרת. נפלה שתיקה של מבוכה. דודי זה יכול להיות דוד, אומר האיש, מטלטל את המשפך בידו, ואולי אלדד ואולי עודד, עונה לו הצעיר. אולי יש לך בתיק איזה תעודה, גורס הצעיר, אבל הזקנה חובקת בשתי ידיה הצנומות, ולא מוסרת אותו לאישה שמנסה בעדינות לקחת ממנה. מה שם המשפחה שלך, רחל? רוחנת האישה מעליה ומלטפת את ראשה הסב. הפסיקה הזקנה לבכות, הביטה בה במבט משתאה בעיניים גדולות מוצפות,
אני רוחה. היא אומרת לפתע, בפלמח לא קוראים לי רחל, קוראים לי רוחה. הניחה האישה את זר הפרחים, ישבה לצידה על הספסל וחיבקה את כתפיה. רוחה, תגידי לי בבקשה, מה שם המשפחה שלך? ורוחה ישובה כפופה על הספסל למרגלות הברוש הניסה, חובקת את התיק בידיה הצנומות, והאישה כבדת הגוף יושבת אצלה ומלטפת את ראשה. הקשיש והמשפח בידו מביט בה בכאב, הצעיר כפוף אליה, מחכה למוצא פיה, מוכן לצאת ולחפש. רק הפיליפינית אינה שוקטת לרגע על מקומה, כאילו מרפרפת מסביבם. בסמלתה הקלה והפרחונית היא חוזרת וסורקת בעיניה הדואגות את מצוות האבן הזרות, את האותיות המוזרות שעליהן אותיות שהיא לא יודעת לקרוא. שוב נפלה שתיקה ועלו באוזניהם ציוצי הציפורים שהפרו את דיממת בית הקברות הצבאי. לפתע הסתקפה הזקנה במקומה ואמרה בקול צלול, גיל! גיל! היא פסקה מבחייה, הביטה בהם בעיניים כחולות יפות ואמרה בנחרצות, משפחת גיל! וכבר הצעיר השחרחה רץ, חולף בין השורות שמימין, והזקן עם המשפח בשורות שמשמאל, הולך וממלמל לעצמו, דוד, אלדד או עודד גיל? לא עברה שעה קלה, ועלו קריאותיו הנרגשות של הבחור הצעיר, מצאתי! הנה זה כאן! סמל עודד גיל! הצעיר עומד במרשות הקבר, ונופף אליהם בידו בשמחה, וכולם יהרו אליה, ופניהם אורות, הזקנה נתמכת בפיליפינית, באה איתם, עמדה זקופה אל מול פני הקבר, שאינו מטופח כשכניו. רק צנצנת זכוכית ריקה מוטלת עליו, הפוכה על צידה, והציצים שיבשו פזורים מסביבו. צמצמה הזקנה את עיניה ונתנה מבט במצבה. סמל עודד גיל, בן רחל ועוזי, נפל בקרב במלחמת ההתשה בסיני, ניסן תשכ"ט 1969, תהה נשמתו צרורה בצרור החיים. עמדו חמישתם סביב הקבר של דודי שעה ארוכה, והאישה הגדולה נענחה הנחה כבדה, מחתה את עיניה והניחה לאיתה את זר הפרחים הגדול שלה על המצבה המאובקת של דודי.